אנחנו נמצאים בעזרתו יתברך בפרק 23 בספר חוכמת נשים. בפרק הזה יבואר כוח הדיבור של האישה ואיך זה משפיע על העלייה במשקל. זה נורא מצחיק ששומעים את זה, שהדיבור הוא כל בעיית ההשמנה. ככה הרב שלום כותב בספרו חוכמת נשים, מביא מקורות נפלאים, שאיך שההשמנה שייכת לדיבור. זה בערך כל אחד יחייך ויצחק, מה שייכת ההשמנה לדיבור? כולם יודעים שמי שאוכל הוא משמין, מי שאוכל אכילת יתר הוא תופח. אז איך משפיע כל העניין של הדיבור? אז ככה, כמו שידוע, שלאישה יש כוח דיבור גדול מאוד, שעשרה קבין של דיבור ירדו לעולם, 9 נטלו נשים, ואחד בכל העולם כולו מסתובב, ומתוך האחד גם יש לאישה איזה חלק של עשירית. כלומר, יש 9.10 בכוח הדיבור, והאישה מדברת הרבה הרבה דיבורים. זה חלק מהחיים שלה, כי כתוב שהאדם, אותיות האדם זה דם, עניין של לשתוק, ומשון של דממה ושתיקה, והאישה היא חווה, משון לילה לילה היא חווה דעת, שהאישה אין אומר ואין דברים בלי לשמע קולם, לילה לילה היא חווה דעת. כלומר שכשהעניין של האישה, שכולה זה דיבור, כל העניין של האישה זה דיבור, שאומר רבנו הקדוש, שהאישה היא כולה אמונה, והוא מביא את הפסוק, הודיע אמונתך בפי. כלומר שכל העניין של האמונה נתהווה על ידי הפה. כשמדברים דיבורי אמונה, דברים של תורה, דברים של שבח, והודעה על הקדוש ברוך הוא, אז על ידי זה, אומר רבנו הקדוש, משרישים את האמונה. משרישים את האמונה, וכוח האישה. כל הכוח של האישה הוא בא מכוח הדיבור. שהאישה למעשה משדלת את בעלה, משדלת את משפחתה, משדלת את ילדיה, ובשביל זה האישה זוכה. שהאישה פגמה בעץ הדעת, חווה ממנו כידוע פגמה בעץ הדעת, שהשם יתברך הזהיר לא לאכול מעץ הדעת, אז הוא הזהיר תחילה את האדם, ואחר כך הוא הזהיר את האישה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה כבכל תיקון להזהרה שלו במעמד הר סיני, שהוא אמר, כה תאמר לבית יעקב, ותגד לבית ישראל. מי זה בית יעקב? בית יעקב זה הנשים, שתאמר להם בדיבורים רכים את דברי התורה, שהן אמונות להעביר את הדיבור בבית בדיבורים רכים. זה שנאמר, ואל תיטוש תורת אמך, שהאימא היא אחראית על כל העניין הזה של הדיבור בבית. כל הדיבור שהאימא מפייסת את הבעל, מפייסת את הילדים, נותנת להם את כל הכוח ואת כל המעמד הזה של הדיבור, מלמדת את התינוק לדבר, לברך, להתפלל, מלמדת את הילד לדבר דיבורים טובים. מה נשאר אותו שהוא אומר דיבורים לא טובים? היא שומרת את פתחי פיו. והילד למעשה לומד איך לדבר רק דרך האימא. כי א', היא עיקר הבית. ב', היא מצווה על כה תאמר לבית יעקב, להעביר דיבורים רכים לבית. היא מצווה להעביר דיבורים רכים, להעביר כל מיני דיבורים של קדושה, דיבורים של סיפורי צדיקים, דיבורי תפילה. זה האישה כל הזמן, דיבורי מוסר בלשון רכה. בלשון רכה, היא מצווה להגיד דיבורים בלשון רכה. דיבורי מוסר לילדים, דיבורי חוכמה, דיבורי יראת שמיים, דיבורי תפילה. והאישה למעשה, כשאשר היא מעבירה את הדברים האלה, היא עושה למעשה את כל התפקיד של הנאמנה, כי היא משרישה אמונה בבית, היא משרישה אמונה בבית, בילדים, בכל מהלך חיי המשפחה. אנחנו באים ורואים
שיש לנו בתורה סיפור של אברהם ושרה, והגר ושרה, שתי האנשים האלו גדולות באותו בית, נולדים להם שתי ילדים, לשרה נולד אברהם, נולד לה יצחק, ולהגר נולד ישמעאל, ושתיהם מאותו אבא שנקרא אברהם. איך ישמעאל יוצא לתרבות רעה? ויצחק יוצא לתרבות טובה. הרי הם מאותו אבא, והם גדלים באותו בית. מה ההסבר לכך? ההסבר לכך, האמא. שרה אמנו, כפי שידוע, שהייתה מדברת עם, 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 עם יצחק דיבורי אמונה, והייתה מלמדת אותו, והייתה מדברת איתו את הדיבורי אמונה, ולא עזר. לא עזר לישמעאל הדוגמה של אביו, אלא כל כוח ההשפעה של הדיבור יצא מכוח האם, שהאם של ישמעאל היא אמא אחרת, היא אמא אחרת משרה, היא אגר, והכוח שהיא העבירה את כל כוח עניין הדיבור, את כל כוח העניין הזה של הדיבור שהעבירה לזה לישמעאל, לכן יצא ישמעאל, כי אם היא הייתה מעבירה, אם היא הייתה מעבירה את אותם דיבורים ששרה העבירה, אז בוודאי היה יוצא יצחק. היה יוצא ישמעאל כמו יצחק. אבל כיוון שהגר היא הייתה אחראית על הגידול של ישמעאל, אז יצא לנו ישמעאל. יכולים לצאת מאותו אבא ולגדול באותו בית, אבל ההשפעה היא מהאימא. כוח ההשפעה של הילד, הוא נמצא ועובר רק דרך האימא. כל כוח ההשפעה של הדיבור, הוא עובר דרך הכל דרך האימא. אז לכן רבנו אומר, כעס של אישה מחריב את הבית. כאשר אישה כועסת, היא מחריבה את הבית, ממש עושה חורבן בית על ידי הכעס של אישה. ועוד רבנו כותב בספר המידות, שאישה שתקלל את בעלה, לא יהיה לו בגדים לשבת, רחמנא ליצלן. ולא רק כך, אלא גם תשרה עניות בביתם. כלומר, הכוח של הדיבור של האישה, למעשה, הוא עיקר ההשפעה של הפרנסה. נשים שיש להם. זה לא רק עיקר הדיבור הרע, כמו שאנחנו נבאר עוד מעט, איך שייך הדיבור להשמנה. לא העיקר זה, אלא העניין הזה של הדיבור הרע, יש לו כוח מאוד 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 גדול להחריב את הבית ואת כל פרנסת הבית. וכתוב, מי שאשתו מקלל אותו, לא יהיה לו בגדים לשבת. ממש ממש לא יהיה לו דברים לשבת. ואיך זה יכול להיות שזוג גרים באותו בית והאישה מקללת את בעלה? יש הרבה בתים שאנחנו עדים לכך שהאישה כועסת, צועקת ומקללת, וזה הרי זוג, זה כמו זוג שתי ידיים, ששיד שמאל תבוא ותקה את יד ימין, שתי ידיים האלה הן בונות את הבניין, ואם יד אחד מכה ליד השנייה, אז אי אפשר לבנות את הבית. הכעס שלה מחריב את הבית, הדיבור הרע שלה הורס את הבית, לעומת זה דיבורים טובים שהאישה מדברת, היא יכולה לברך, והברכה שלה, היא שולחת את הברכות שלה לבניה. כתוב שהברכה שמברכים את הבנים בערב שבת, כל כללה שיש בעולם לא תשרה עליהם. כל כללה שיש בעולם, הם נשמרים מכל כללה. ובסנהדרין כתוב שטוב להיות מן המקוללים ולא מן המקללים. ככה כתוב בסנהדרין. בגמרא בסנהדרין כתוב, טוב להיות מן המקוללים ולא ממקללים. למה? שמי שמקלל, הקללה באה אליו בחזרה. אבל מי שמקולל מסכן, מה? הוא מקולל בחינם. בחינם. אבל מי שמקלל, הקללה חוזרת אליו בחזרה, רחמנא ליצלן. אז אישה מביאה את הקללה עליה, היא מקללת, והקללה באה אליה בחזרה. אז רגע חושבים. רגע צריך לחשוב, לא מספיק שהיא מביאה את הכללה, את כל הכללה לבית שלה,
והיא מביאה את חסרון, את חסרון הפרנסה, ועל ידי שהיא מדברת דיבורים רעים, רחמנא ליצלן. אישה שמספרת על בעלה דיבורים רעים אצל חברותיה, אחר כך איך יקבלו אותו לעבודה? הוא ילך, הוא מדברת, היא מספרת לחברותה, את יודעת, בעלי ככה ובעלי עושה ככה ובעלי עושה ככה, לימים נמצא לבעלה איזה משרה, הוא בא לקבל איזה משרה, ואומרים, לא, סליחה, אתה לא התקבלת. למה לא התקבלתי? אני, יש לי תעודות, אני הכל בסדר, אני לא יודע מה אתם מדברים בכלל. שמענו שמועה שאתה לא מספיק אחראי. מספיק אחראי, יש לי תעודות, אני יש לי תואר, אני יכול להיות מורה, מלמד, למה אתם אומרים שאני לא אחראי? אשתו סיפרה לשכנה, והשכנה סיפרה לשכנה, והשכנה, הדיבור יוביל את ה... הכל מגיע לכל מקום. וזה הגיע גם למקום אחד, והשני במקרה היה המנהל, והמנהל, כששמע את שמו של יעקב, הוא החליט שהוא לא יקבל אותו לעבודה. למה? מי התחיל את הסיפור? הגברת הנחמדת סיפרה לשכן, לשכנה, שבעלה לא אחראי, נמצא, שירסה גם את הפרנסה של בעלה, וגם את החיים שלה, וגם המציאה שם רע על בעלה. או שאיזה סיפור מצחיק אחד, ששכנה מספרת לשנייה, את יודעת? אני ראיתי אצל השכנה עכבר. אמרתי לה, עכבר? מה, היא כל כך לא אישה נקייה, הבית שלה עם עכבר? איך נכנסו לעכברים? היא אומרת, תראה, אני ראיתי את העכבר הזה ליד המחשב. ראיתי את העכבר הזה ליד המחשב, זה העכבר שמוזיז, שזז ליד המחשב, הם מוזיזים את זה כשהם רוצים להעביר מתוכנה לתוכנה. השנייה חזבה שיש לה עכברים. כלומר, הדיבור יש לו משקל מאוד מאוד כבד, ובמיוחד אצל האישה, אצל הנשים, הן מדברות, מדברות. הן יכולות לספר שהילד שלהם יש לו מחלה כזאת וכזאת, ואחר כך זה יכול להגיע זמן השידוכים. ואז אומרים, תשמעי, נו, איך השכנה, איך הילד, או איך מתאים לחתונה, לא, כשהיה קטן הוא היה כל הזמן חולה, והיה לו מחלות בלי סוף, וכל המחלה הוא עבר ממחלה מחלה, וזה תורשתי, ולא כדאי לך, נמצא שזה לפעמים רק וירוס, או אנגינה, או מחלת ילדים, אבל האישה מספרת אלפי אלפי סיפורים על הילדים, על הבית, על הכל. נמצא שכוח הדיבור שהיא קיבלה הוא כוח של הרס. הוא כוח של הרס. הוא כוח של ארץ. וכל העניין הזה שהשם יתברך נתן לה דיבור, את כוח הדיבור, שהיא תהיה מגדלת את ילדיה, ותראה להם דרך ארץ, ותראה להם תורה ותפילה, ותדבר איתם דיבורים של נחמה ועידוד, ופיוס, וכוח, ושמחה. זה השם נתן לה את הדיבור, לא משהו אחר שתדבר דיבורים רעים. ואם היא תדבר דיבורים רעים, ואיך אם היא תדבר דיבורים רעים, אז העונש שלה, כמו שזה באמת היא תיענש, במותרות הבשר. מה זה מותרות הבשר? מה זה מותרות הבשר? שרבנו אומר, שעל ידי שהדיבור, על ידי דיבור השקר, על מי שמשוקע בתאוות אכילה, בידוע שהוא שקרן. מי ששקרן, אז הוא משוקע בתאוות אכילה. מה זה מי שהוא שקרן משוקע בתאוות אכילה? שכל דיבור שהוא לא דיבור אמת, הוא נקרא שקר. ודיבור שקר מביא לתאוות אכילה, ותאוות אכילה מביאה להשמנה. אז מה זה העניין הזה של דיבור שקר? כאשר אישה אומרת לילד, אני ארוג אותך, זה דיבור אמת או שקר? היא משקרת, היא תהרוג את הילד שלה, זה קיים כזה דבר. אז למה את אומרת דיבור? מלמדת דיבור אלימות בזמן שאת לא תעשי כזה דבר? למה את עושה את זה? את מדברת דיבור אלימות בזמן שלא תעשי כזה דבר? נמצא שאת צריכה לשמור את הפה שלך, להיזהר מדיון. או שאומרת לו, אני ארביץ לך מכות רצח. נו, תתני לו מכות רצח.
את רוצחת, את רוצחת, תקיע אותו מכות רצח. את דיבר דיבור שהוא דיבור של שקר. את דיבר דיבור של דברים שהם לא, גם את מלמדת אותו אלימות. גם את מלמדת, גם את מדברת דיבור של שקר. אז איך את רוצה, רבנו אומר שמישהו שקרן, אז הוא משוקע בתאוות אכילה. הוא פשוט נופל לתאוות אכילה. כל דיאטה שבעולם שהיא תלך לחדר כושר, בבוקר ובערב, שתעשה, תאכל את כל הכדורים של לסתום את התאבון ואולי תרד במשקל, לא יעזור לה כלום. כל עוד שקרנית, לא יעזור לה שום דבר. כי מישהו שקרן, הוא מצוקע בתאוות אכילה. הוא נופל לתאוות אכילה, ועוד רבנו כותב בספר המידות, שאפילו צדיק שתיקן את תיקון הברית, ועל ידי דיבור שקר אחד, הוא נופל לתאוות אכילה. קל וחומר אנשים שמדברים כל היום דיבורי שקר. כל דיבור שקר שאמא מדברת ואומרת לילד, אני ארוג אותך, אני ארביץ לך, אתה תמות היום, את שומעת הרבה אמאות, מדברים כאלה דיבורים רחמנא ליצלן, בלבל, אתה תראה עוד מה אני אעשה לך, מה את יכולה לעשות? בדיוק מה את באת יכולה לעשות? הוא כזה גבוה כמו עמלק, את יכולה לעשות לו משהו? הוא יכול ברגע לעשות לך פור. אין לך כוח בגוף. הצעקות שלך יעזרו משהו? את סך הכל נופלת לתאוות אכילה. אז אם את תגידי, יש נשים רזות, והן לא נופלות לתאוות אכילה, אבל הן מסכנות מפסידות את הפרנסה. על ידי דיבורי שקר שהן מדברות, כלומר, כללות שהן מקללות את הבעל, או מקללות את הילדים, או אומרים דברים לא נכונים, דיבורים לא נכונים, על ידי זה מסכנות, הן מפסידות את הפרנסה. וכל העולם הזה, כולה מה, רוב הביזנס של כל החברות, החברה הכי מוצלחת זה החברות שעוסקות בדיאטות. כל החברות הכי מוצלחות שיש בה בשוק, למי יש הרבה כסף? מהחברות שזה, למה? כי כולם מפחדים, הדבר הכי קשה שלהם בשבילהם זה לעלות במשקל. למה, איך אפשר לא ליפול את אהבת אכילה? על ידי שאומרים דיבורי אמת. מה הם דיבורי אמת? דיבורי תורה ותפילה. דיבורי נחמה ועידוד. ולא רק סתם דיבורי תורה ותפילה, אלא דיבורי תורה ותפילה שנאמרים באמת. אם אישה מברכת ברכות השחר והיא בכלל לא אומרת את זה באמת, כלומר היא לא אומרת ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שלא עשני גויה כמו שצריך, אם אכפת לה היא גויה או יהודיה. היא לא מקושרת למילים, אז זה גם אומר שזה דיבור שקר. זה גם דיבור שקר. כאשר לא מקושרים למילים, אז זה גם דיבורי שקר. ואז נופלים לתאוות אכילה. ורוצים חיות. הרבה אנשים מדברים על חיות היום. רוב האנשים רוצים, אני רוצה לחיות, אני מרגיש מסכן, אני מרגיש עצוב, אני מרגיש לא שמח. בוא הנה, אתה הרסת את העולם, לא יכול, אתה לא יכול להיות שמח. את לא יכולה להיות שמחה. כעס של אישה, כתוב בספר המידות, מחריב את הבית, מחריב, מחריב. אם יש לה בית ששווה כמה כסף, עוד מעט לא יהיה לה בית. אם יש לה עסקים, יחרבו. כי היא כעסנית. כי היא כעסנית, היא מקללת. היא מדברת דיבורים לא אמיתיים. היא מספרת כל מיני סיפורים, אני ארוק אותך, אני אשקר אותך, אני אפוצץ אותך. מה, הפכת להיות חברת טרור? את מפוצצית הילדים שלך? זה קיים שאם את מפוצצת את הילדים שלך, אתה תראה מה שאני עושה, מה את כבר מסוגלת לעשות? נו? בחוץ לתת איזו סתירה קטנטונית, או ליצוק איזו צעקה קטנה, מה את מסוגלת? אז למה את מדברת דיבורים שהם לא דיבורי אמת? כי הדקות שבין האמת לשקר, הידקות, כל דבר שהוא לא אמיתי, הוא שקר. מישהו אמר, והסבל הוא במותרות הבשר. כלומר, שבן אדם הולך ותופח. כלומר, מי ששקרן, הולך ומתפתח. פק, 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 פק. יש לו סבל מאוד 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 גדול. כי במיוחד שזה אישה, אז היא מרגישה הרגשה נחיתית. רוב הרדיפות שיש לנשים, זה מהשמנה, הן אומרות, מה, אני שמנתי, אני מכוערת, היא מרגישה בתוך ליבה? מה, זה לא אני. איך אני נראית?
באמת איך את נראית. כי הפנים שלך, הפנים שלך, הן מראות על הפנים שלך. הפנים, מה זה פנים? מישון פנים. למה? כי הפנים שלך הוא גמור. הוא גמור. כי המחשבות הרעות, הדיבורים הרעים, כל מה שניתנו לנו שפתיים ושיניים, באמת הצבנו אותך, אז תחריקי שיניים, תסגרי אותם, תסגרי את השפתיים, תעדקי את השפה, אחד לשני לשנייה, תסגרי אותך חזק חזק, ואל רגזו בבבכם ודומו סלע, ככה כתוב בתהילים. אפשר להתרגז בלב, אבל לשתוק, ממש לדעת לשתוק, והידום הארום. צריכים לדעת, השתיקה הזאת היא למעשה, היא כל העניין שלנו זה לתקן את הדיבור. ולילה אל לילה היא חווה דעת, לאישה, כל התיקון שלה זה תיקון האמונה. היא צריכה להגיע לתיקון האמונה. איך אפשר לתקן את הכעס? אומר רבי נחמן, רק על ידי האמונה. כשיש לאישה אמונה, היא יכולה לתקן את הכעס. מה זה כעס? כעס בחי כסילים לנוח. אין מי שכסיל הוא כועס. אין לך טיפת שכל בקודקוד, בשביל זה אתה כועס. כי אם אתה רוצה להתגבר, אתה נקרא חכם. אתה רואה אמונה. אתה יודע שכל מה שעובר, שעכשיו בעלי בדיוק איחר, או לא הלך היום לאיפה ששלחתי אותו, הכל מהשם. ככה השם רוצה. אבל זה לא נכון, הוא לא הלך. אני אפוצץ אותו, אני ארוג אותו. אני אגמור אותו. לא, לא יכול לפוצץ ולהרוג. הוא לא הלך, כי השם אמר לו לא ללכת. ואולי אחר כך תראי, שהוא לא הלך ולא רבתי איתו, אז זה מה מהשם? כי אם הוא היה הולך באותה שעה למקום שאת רצית, אולי לא היה מוצא את מי שצריך, אולי לא היה מגיע למבוקש, הוא היה נגיד, הוא היה צריך להיפגש עם אותו מישהו, והמישהו הזה היה בדיוק עצבני וזה לא היה שעת כושר. אז השם יודע, אבל אם את כועסת, אז את מחריבה את הבית. החרב, אם את לא שמנה ואת רזת, אז את מביאה חוסר פרנסה לבית שלך. את הורסת את הכל, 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 הורסת את הילדים, במקום לבנות אותם, הורסת את הבית. מאיפה הוא למד לקלל? ילדים, יש דברים שעוברים לילדים בלי לדבר. בלי לדבר. דוגמה אישית עוברת לילדים בלי לדבר. את לא צריכה לדבר איתם. אמא עצובה, ילד עצוב. הוא לא, הוא ראה, זה מה שהוא ראה, מסכן. אמא, בדרך כלל ילדים מדוכאים, אמא שלהם גם חולה בדפרסיה. אין כזה דבר. הם לא באו ככה סתם. רואה איזה אמא כזאת קוקוריקי. אז הם יחלטו להיות קוקוריקים. אמא נקייה, תוצאה, ילד נקי. מה, היא שפשפה אותו עם סקוטש? לא. הוא ראה שכל הזמן הבית מריח, מצוחצח, הכל נקי, אמא נגבה את האף, נגבה את הידיים, רצה, עשתה. באופן אוטומטי, זה עובר לו בגנים, לא צריך לדבר הרבה על ניקיון. לא צריך לדבר, אמא עצלנית, אז הילד עצלן. זה דברים שעוברים בגנים, יש דברים שלא צריכים לעבוד עליהם. לא צריך לעבוד עליהם כי ההורים משמשים דוגמה אישית, והילד מסתכל בדוגמה, וזה מעצב את הדמות שלו לאורך כל החיים שלו. מתעצב, רואים, הכל עובר דרך ההורים. שום דבר לא בא באוויר. הכל מתעצב דרך הדמות שנקראת האימא. האימא היא מעצבת את הדמות של הילד. והיא מעצבת, היא אחראית בכלל על כל הבית כולו. לא רק על הדמות של הילד. היא אחראית על הפרנסה של הבית, היא אחראית על הדיבור של הבית, והיא אחראית על עצמה. כמו שאנחנו כולם אומרים, אולי תאהבי את עצמך, תלכי לאיזה קורס להתעמלות, אולי תלכי לאיזה קורס דיאטה. קורס דיאטה, עיקר התיקון הפה, הרב שלום כותב את זה בחוכמת נשים, הוא מביא את זה, מקורות נפלאים, זו חוכמה אדירה. הפרק הזה זו חוכמה הילאה שממש נפלה לו. משהו, אני קראתי את זה היום, בכדי להכין לכם את השיעור, כל כך נהניתי מהנקודה הזאת, כל כך נהניתי מהנקודה הזאת, להבין שהעניין הזה שאישה שמקללת את הבית, וכועסת היא מחריבה את הבית. זה ידוע שמשה רבנו, הוא קילל את עצמו ואמר לשם, אם אתה לא מוכל לעם ישראל, מכני נא מספרך אשר כתבת.
אז באמת משה רבנו מחקו אותו מפרשה אחת בתורה. משה רבנו וכן, יעקב אבינו שקילל את רחל, אם מתה בקיצור ימים, אם מתה בקיצור ימים, אז כאשר, כאשר משמור, שאישה צריכה להתפלל יום, יום, יום על שמירת הדיבור, צריכה כל יום להתפלל, לעשות טיפול שורש. יש טיפול שורש, שזה נקרא, הולכים לדוקטור שקוראים השם יתברך, ואומרים לו, השם תעזור לי לדבר דיבורים טובים עם הילדים, לדבר דיבורים טובים עם בעלי, לדבר דיבורים באמת, דיבורי אמת. מה זה דיבורי אמת? דיבורי תפילה באמת. קרוב השם לכל קרוב, לכל אשר יקראו הוא באמת. שהם קוראים באמת, הם לא רחוקים מהאותיות. הם לא רחוקים מדיבורי התפילה, אלא הם קוראים את התפילה באמת. אז נמצא שהם לא שקרנים. נמצא שהם לא שקרנים, בעל ידי שהם לא משקרים. כל מי שכל... כתוב, כל מי שלא, מי נמצא ליד השם יתברך, כתוב, דובר שקרים לא יקול לנגד עיניי. השם יתברך לא אוהב שקרנים. מה זה שקרן? אני שקרן? מה זה אני ישר בעבודה? בחיים לא איחרתי לעבודה. טוב, יש לך איזה חלק של מידת אמת. בחיים לא גנבתי אף אחד. יפה מאוד, אתה לא עובר על עשרת הדיברות. ממש מיוחד. אבל שקרן אתה שקרן, שקרנית את שקרנית. כשאת אומרת דיבורים של שקר, כל דיבור של כללה, וכל דיבור שאת מקללת את הבעל או את הילדים, את מפסידה את הפרנסה, ואת נקראת שקרנית, ואת נופלת לתאוות אכילה, ולא יעזור לך שום. רזיתי 5 קילו, עליתי 10. כולם מספרים אותו סיפור. הלכתי לך, אוי, שנה שעברה, ירדתי 15, השנה עליתי 30. כולם, את שומרת את אותו תקליט, התקליט הזה עובד, מה זה טוב, וחברות הדיאטה כל יום ממציאות כדורים, וממציאות מסכנים, היא אחת אומרת לי, הולכת לג'ים, היא עושה 30 דקות על כל זה, מענים אותה, אחר כך כואב לה אגב, קופצת מפה לשם, לשם, פתאום, פתאום, היא באה, אוכלת את כל הפריג'ידר. למה? כי היא דיברה דיבור שקר. זה לא אני המצאתי. אני אף פעם לא ראיתי את הנקודה הזאת. אני בחיים שלי לא ראיתי את הנקודה הזאת, או חושב, אף פעם לא קיללתי. את בא לי בחיים שלי. אבל את ה... אבל עם כל הכבוד, כל דיבור שהוא לא דיבור אומרת, אני פוצץ. אני... את שומעת נשים, אחת על השנייה, הם חושבות שהם סופרמן, הם יעשו ככה וזה, אין להם כוח מסכנות בכלל. אפילו אין להם כוח לעשות את הכלים בקיור. אז מי תפוצצי? יש לך כוח, קודם כל תרים את הכלים. אחר כך תפוצצים מישהו, אז למה אתה מדבר דיבורי שקרים? בסדר, טוב, ורק כך תרוצי לג'ים ותעושי דיאטה, ורק כך תוכלי את כל המקרר, ותעלי 5 ותולידי 10, למה? כי את לא רוצה לעבוד על תיקון הפה, על תיקון הדיבור, לעבוד על תיקון הדיבור הוא, איך מדברים על תיקון הדיבור? זו עבודה מאוד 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 קשה. עיקר תיקון הדיבור הוא תיקון האמונה. על ידי שמתקנים את האמונה, אז לא כועסים. ולא אומרים דברים לא נכונים. להאמין שהכל מהשם. הוא לא הלך היום, אין לך מה לריב איתו. כי השם יתברך לא רצה שהוא ילך היום. יש לך אמונה או אין לך אמונה? ככה השם רצה. ככה השם רצה. הכל מן השמיים והכל לטובה. אחרי שיש לך את הכללים האלו, איך יש לך עם מי לריב? איך יש לך עם מי לריב? אין לך עם מי לריב. יש לך את השלושת הכללים האלו. ככה השם רצה, הכל לטובה. זה מן השמיים, אבל זה עבודה, זה לא עבודה קלה. כי העולם מלא בניסיונות, והאישה, נשים קלות דעת, ומהר הם מתרחקות, מהר הם כועסות. כי אצלהם נמצא כל התיקון של האמונה. כל התיקון של האמונה, וכל התיקון של התורה נמצאת אצלהם. כי הם, השם יתברך שנתן את התורה, נתן אותם, נתן ראשונה לנשים. אמר להם, כה תאמר לבית יעקב, בואו נשים שעננות, נשים חכמות. אני עכשיו נותן לכם את התורה. עשיתם בלגן בבריאת העולם, הרסתם, נתתם לאכול מעץ הדעת, עכשיו בואו תעשו לזה תיקון. בואו תעשו לזה תיקון, תדברו דיבורים רכים. נתתי לכם כוח של דיבור, מוות וחיים ביד הלשון. אתם יכולים להחיות את הבית ותחיינה את הילדים, אומר המדרש, שהיו מדברות איתם דיבורים.
אומרים להם דיבורים לתינוקים, מה כבר, איך יכולים להחיות תינוק? היום מדברים אותם דיבורים, אל תדאגו, השם יתברך יבטל את הגזרה, השם יתברך ייתן כוח, היום אין פרנסה, מחר יהיה פרנסה, השם אוהב אותנו, חמודי תשמע, תברך, תניח תפילין, תתפלל, תגיד קריאת שמע, בוא נגיד ביחד, בוא אני רואה שאני, בוא תעזור לי, בוא אני אעזור לך. הדיבורים האלה מלווים את הילד כשהוא גדול. זה תפקידה של האם, ללוות את הילד בדיבורים, בדיבורים טובים. אבל אם היא לא מדברת דיבורים טובים, אז איך היא תלווה אותו? באיזה דיבורים תלווה אותו? שהיא תפוצץ, היא תרביץ, היא תהרוג, היא תרצח? מה בדיוק? מה בדיוק? או שהיא לא יודעת מה היא תעשה, או שהיא מיושבת ומדברת בגנות בעלה. אז היא מדברת שבעלה הוא, אין לו שכל, והוא טיפש, ובסוף הוא יגיע לרעיון עבודה, יגיד לי, וואי, אפילו אשתו אמרה. אפילו אשתו אמרה שהוא לא אחראי בכלל. אז מה יש לקחת אותו לעבודה? אולי פתאום יש לו איזו הצעה גדולה לעבודה, אבל מי הרס לו את זה? הגברת שחיה איתו. היא הרסה לו את זה. או היא דיברה על הילד שלה, לשון הרע, היא הרסה לו את החיים. למה? כי אני תמיד כשאני הולכת לאספת הורים, אני אף פעם לא אומרת דיבורים רעים על הילדים שלי. למה? כי אני אומרת, בטח למורה יש מספיק מטען. אני אוסיף את המטען שיש לי, אז אוי ואבוי, הילד מסכן הזה יתמוטט. כי לי יש חשבון עם הילד, וגם למורה יש חשבון עם הילד. אז מה יהיה? אז אני אתן לה לדבר, שהיא תדבר את הדיבורים. אני אגיד לה בבית, השם יעזור לה בבית, השם יעזור לה בבית. השם יעזור לה בבית. לא להסיף עוד לדבר דיבורים רעים על הילד. מספיק, יש לו חשבון עם ה... אם אני רוצה להגיד, תשמע, הילד בבית הוא עוזר דווקא. הוא כבר גם שומע מדי פעם. מדי פעם. הוא שומע מדי פעם. הוא מקשיב מדי פעם. אז אני פשוט ממתיקה את הדין שהמורה רוצה לספר. שהנה זה ילד לא ככה עוד. תראי לך שעוד אני אוסיף לה את האינפורמציה שלי. זה חיסול המלאי. זה ממש חיסול. לכן, העניין של הדיבור הוא תלוי בכוח האישה. אם האישה זוכה באמת, והיא מדברת רק דיבורים טובים, הילד שומע, לא צריך אפילו לדבר איתו, להגיד דיבורים טובים. כי ילד, הטון של הדיבור עובד לפי הטון שקיבלת מההורים שלך. אם ההורים שלך היו רגועים, ואמא שלך אמרה, חמוד עלה, קומי, מתוקה, זה, אז תגידי אותו דבר, אבל אם יש לך, קורא, מה? אז אתה יודע, עם הצעקות, אתה גם תעשי אותו דבר. זה אינסטינקטים שפועלים בגוף, את לא, את אין לך שליטה על זה. אבל עכשיו שהכרת את התורה הזאת של כוח הדיבור, שכל העניין של הדיבור תלוי בך, שמוות וחיים ביד הלשון, את יכולה להרוג את הבית, את יכולה לבנות את הבית. את יכולה להרוג את הילדים, את יכולה לבנות אותם. את יכולה להרוג את בעלך, את יכולה להחיות אותו. הכל שייך לך. את כוח בלתי פוסק. כוח עליון עם הרבה הרבה אנרגיה. אבל אם אין לך אנרגיה, איך תקבלי אנרגיה? אומר רבנו, שעיקר החיות, האישה מקבלת מכוח התפילה. על ידי שהאישה מתפללת, היא מקבלת מכוח החיות, והיא נהיה לה חיות. היא יכולה לחיות, היא מקבלת חיות, ועל ידי זה החיות, כשיש חיות, אז יש, שוב פעם חוזרים לרעב ולסובה. כשיש לה חיות, היא לא מחפשת חיות מדברים אחרים. היא לא הולכת לחפש English cake, היא לא הולכת לחפש איזה קצפת. היי, אני עצוב לי, אני רוצה איזה קצפת. לא, יש לה חיות מלא, בתפילה. היא מקבלת חיות מן התפילה, היא כולה חיות. והיא מעבירה ותחיינה את הילדים. אם את העבירה, אלו חיי שרה. מה זה החיים שלה? אתם ראיתם ששתיים היו, אמרת לכם בתחילת השיעור, ששתיים היו בבית אחד. יצחק וישמעאל. אותו אבא, אברהם אבינו. הם לא גרו בבתים שונים. והגר, אמא של ישמעאל, ושרה אמא של יצחק. ישמעאל יוצא איירי פרה, ויצחק יוצא עולה תמימה קדושה לקדוש ברוך הוא. איך? האמא.
האמא שרה והאמא אגר. האמא שרה הצליחה, אמרה, גרשת בנעמה, כי לא ירש בני עם בנעמה הזה, היא ראתה את המידות שלו. כתוב המדרש אומר שהיה מדבר איתו דיבורים רעים. בוא נרצח, בוא נגנוב, בוא, הוא היה זורק בקשת, ואמר, לא, אני רק סתם צחקתי, אני לא עשיתי את זה בכוונה. אני רק סתם צחקתי, לא התכוונתי. מה שעושים בצחוק ברע, זה הכוונה של הבן אדם באמת. כשרבנו כותב בספר סיפורי מעשיות, שהוא הלך לראות את הקומדיות שלהם, על ידי הקומדיות שהוא היה הולך לראות את מצב העיר, איך הוא היה ידעת את מצב המקום? לפי הקומדיה, לפי המקום של התיאטרונים, שם אפשר לראות את מצב העיר, כי בדרך כלל בתיאטרון, על מה הם צוחקים? על מה שקורה במקום. לפי זה ידעים לדעת את מצב המקום. לפי זה ידעים לדעת את המקום. שתי ילדים גדלו באותו בית, לאותו אבא. אבל אחד יצא ככה, שחור אחד יצא לבן. למה? בגלל שזה היה תעול באימהות, אגר ושרה, שרה אחרת מאגר לגמרי. ואנחנו רואים את זה במפורשות, שהעיקר, העניין, ולכן צריך לעשות עבודת על הפה. עבודה על הפה, היא במקום ללכת למה לסבול להיות שמן, למה לסבול שילדים ייצאו לתרבות רעה, למה לסבול שלא יהיה פרנסה, למה לסבול, ולמה להחריף את הבית. יש לי בית יפה, קניתי אותו, שילמתי עליו משכנתה, אני קניתי וילונות, אני קניתי זה, למה אני צריכה להרוס אותו? כעס של אישה מחריב את הבית, מחריב אותו פשוט. חורבן, היא מקללת את בעלה, היא מקללת אותו. יעקב קילל את רחל, מתה לו צעירה, מתה בדרך. משה רבנו אמר, דיבור לא טוב, מכן הנה מספרך, השם אמר לו, כן, אתה רוצה שאני אוכל אותך? בסדר. נתת את התורה, פרשה אחת לא תיקרא על שמך. אין, אתה לא קיים פה במערכת. והסובה קשור, ואכלתם אכול וסבוע, והיללתם את שם אלוקיכם. מתי זוכים ואכלתם לסביעה? אני לא סביעה. כתוב גם בספר הדמידות, מי שנפל בתאוות אכילה, בידוע שדינים שורים עליו. באותו רגע תופסים עליו איזה כל מיני תיקים, אולי תקווה העירייה, אולי תקווה מעם, אולי כל מיני תיקים שהוא לא יודע. בידוע שדינים שורים עליו, ככה שכתוב, מי שיש לו סבע. כי בן אדם, לפי התורה, הוא צריך לאכול קצת, והוא צריך להיות סבע ושמח. אם הוא לא סבע, הוא אוכל בלי סוף, או שהוא נופל לתאוות אכילה, שזה אחר כך מביא אותו להשמנה, שזה הכי מפריע והכי... לא רק שזה מפריע, אלא זה גם מוריד את המורל ומוריד את החשק, ומפעיל מיוחד נשים. הם ממש כאילו אחד כבר עפות על עצמם. זאת אומרת, מה זה מפריע לך כאילו? כבר עזה, מה זה מזיז לך כאילו? זה מזיז לה מאוד, היא מתחילה לאבד את הביטחון העצמי שלה, היא מתחילה עוד להיות עוד יותר, זה גם מעגל של, מעגל שרץ, היא מתחילה לכעוס ולצעוק ולקלל ולרסים, היא מתבלבלת עם הצב בקיצור, למה? העיקר זה מתחיל מתיקון הפה, מי שרוצה לשמור את הפה, צריך לעשות הרבה תפילות על זה, לדבר הרבה דיבורים של אמונה, לקרוא את הספרים גן האמונה, לקרוא את הספר חוכמת נשים, לעסוק בהרבה הודעה, לעסוק הרבה הודעה לשם, אנחנו להבין הודעה פנימית, לא הודעה חיצונית, הודעה. כל פעם שיצר רע בא אליך ואומר לך, ואת מרגישה עצוב, את צריכה לעשות הודעה. ואז תראי שבאותו רגע הכל, כל העצמות תעבור ממך. לא חסר על מה להודות. לא חסר, ממש לא חסר על מה להודות. זה שקרן מי שלא מודה. הוא שקרן גדול. ממש שקרן. כי לא חסר על מה להודות. אפילו נגיד בן אדם מסכן שהוא עני, מרוד, ואין לו בגדים, ואין לו בית, ואין לו כלום, ואין לו שום דבר. אבל הוא יכול להודות על הגוף שלו. או להודות על הידיים שלו, אולי היא יפה תואר. היום באה אליי אישה אחת, יפה תואר. המסכנה אין לה פרנסה. אז מסכנה היא באה לספר את חסרון הפרנסה שלה, ואיך היא במצב כלכלי קשה וזה. אז אמרתי לה, תראי כמה שאת יפה, כמה שאת מיוחדת,
התחלתי להרים לה את המורל, אמרתי, מה זה זה? אז היא אומרת לי, אז מה זה שווה? אין לי מזל. אז מה זה שווה? אני בלי מזל. אמרתי לה, תתחילי להודות לשם יתברך. תתחילי לעשות קצת הודעה. על ידי ההודעה היא תצא מהעצבות והתרומם מזלה. כי לא יכול להיות מזל למי שעצוב. אין כזה דבר. מי שכתוב, כתוב מי ששמח, הוא מצליח. על ידי השמחה, מצליחים. אתה ביש מזל, אז מה? אתה ביש מזל, אז מה? למה? כי אתה עצוב, כי אתה מקלל, כי אתה כועס, כי אתה עושה הרבה הרבה דברים. השיניים תנו לך לחרוק אותם, לשמוע, לשמע בזיונו ידום וישתוק. הבעל נקרא אדם, לשון דום, דממה ושתיקה. הוא צריך להיות מסכן, לדום ולשתוק לצעקות ולקללות של אשתו. הוא צריך לסתום את הפה, שאשתו תנבח כמו איזה כלב בבית, והוא צריך להיות בדממה קשה. אבל היום הבעלים אין להם הרבה שכל. אין להם כוח, הם לא גברים. מה זה גבר? שמתגבר. אין להם כוח. האישה אומרת איזה מילה קטנה, הם אומרים עשר. בקיצור, נהיה בבית, צריכים להביא את מחבי האש עם סולמות, שאיך להציל את הבית, מסכנים הילדים, איזה מחזה הם רואים. הם מפחדים, הם מפחדים. הם נורא מפחדים, חושבים שעכשיו יקרה באמת, אבל זה סך הכל סרט שהם רואים. הם רואים מצגה, יש להם מצגה, אבא ואמא מציגים. מציגים, הם רבים, עושים מצגה, חסר רק איזה וילון שיפתח ויסגר. אמא, אם היו ילדים חכמים, הם עושים כפיים. ואז הם היו שמחים ולא היו מבועלים. אבל מסכנים הם חושבים שהכל באמת, שאבא ואמא יקרה להם משהו, ועכשיו יתפוצצו, היא אומרת לו, אני פוצץ, אתה יפוצץ. ואם חס וחלילה הם עוד רואים טלוויזיה, אז הם חושבים שעזה הגיעה הביתה. שיהיה פה, עכשיו צריכים להביא צבא, וצריך להביא חיילים, ויתפוצץ פה. ואחר כך היא מסתכלת במראה והיא נראית, פשושת, כמו שאומרים בערבית, צריך להתפלל עליה. הכל זה מעגל אחד, העיקר זה תיקון הפה. ספר, כוח הדיבור, זה, יש בזה עוד להרחיב בשבוע הבא בעזרת השם, לא יודעים אם זה שבוע, בעזרת השם, מתי שהשם ירצה, וזה, זה כוח הדיבור, זה המתנה הנפלאה שהאישה קיבלה, ובידה לבנות עולם שלם עם כוח הדיבור. אבל היא צריכה הרבה אמונה, המון המון אמונה, כי נשים דעתם קלה, אין לה שכל, אישה אין לה שכל. היא חכמה, יש לה בינה יתרה, אבל היא נפגעת מאוד מהר. היא נשברת מאוד מאוד מהר. היא ענקית, היא ענקית שבענקים. היא יולדת ילדים, היא מחזיקה בבטן שלה, ברחם שלה היא מחזיקה נפש חיה. היא מגדלת, היא עושה הרבה דברים, אבל אין לה כוח. כל הכוח היא צריכה להתקבל מהתפילה. כשהיא מתפללת והיא מתקשרת עם הקדוש ברוך הוא, אז היא לא צריכה לא יוגה, ולא מדיטציה, ולא פפרציה, ולא ללכת לפסיכולוגים. היום זה נורא נפוץ. נשים הולכות לכל מיני. כל יום צומחים פטריות מאחרה, כמו פטריות מאחרי הגשם, צומחים כל מיני. את לא יודעת מה להסביר בדיוק מה זה, לא יודעת, קבוצות. מוח מודרך, ומוח אמה, ומוח, לא יודעת, כל מיני מוחות, לא יודעת, ומוח זה, ומוח זה. בקיצור, כל אחד, מי שמחפר פרנסה, הוא מצא לו, כולם יהיו פסיכולוגים, ומדריכים, ומסבירים, הם לא יודעים להדריך את עצמם. קודם כל שידריכו את עצמם. קודם כל שידריכו את עצמם, אחר כך ידריכו את האנשים אחרים. רבי נתן אומר שהוא לא יודע אם לאכול כפית מרק אחד יותר או פחות, אין לו עצה. אם לאכול כפית מרק אחד יותר או פחות, אז איך הוא יכול לתת עצה לאנשים? לתת עצה לאנשים, צריך בלילה להיות משכמו ומעלה. העצה הרי זה, הרי בן אדם, כתוב שהכליות הן יועצות. כל העצה מגיעה מהכליות של הבן אדם. צריך להיות כזה בן אדם נקי ובריר. וברור מחשבה, וברור הבנה, וברור בן אדם כל כך רגוע, וכל כך בן אדם בלי פניות, ובלי רגשות, ובלי,
ובלי... בן אדם ברור, בן אדם שרואה את הנולד, בן אדם שמבין, מעטים האנשים האלה. מעטים האנשים האלה. זה רק צדיקי עולם שיכולים לתת עצה. היום יש כל כך הרבה... הוא אמר לי ככה, אני עשה לי ככה... השוק פרוע בצורה נופרה. את יכולה לפתור את זה בצורה מהירה מאוד, לדבר עם השם. אם תתחיל לדבר עם השם, ותחנכי את הילד שלך לדבר עם השם, אז הוא, ותחנכי אותו, הוא יקבל את, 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 את הכוח הזה במשרים ובמעקיפים, יהיה לו תקשורת עם הקדוש ברוך הוא, והוא לא יצטרך לא רופא, לא פסיכולוג, לא פסיכיאטר, שום דבר אחר לו. הוא ידע לדבר עם השם כל הזמן, בדרך, עם חברים, עם המורה, עם כל דבר אחר. וזה הכוח שאת הנחלת לו, את כוח הדיבור. אבל אם... אין, שום דבר לא יכול לפתור בעיות. רק השם יברך יכול לפתור לך את הבעיות. את הבעיות לא תפתרי אותן בצורה, רק על ידי האמונה והתפילה. אין, שום דבר, כל משחק, כל... כמו שאומרים בעברית, חרטה. זה אפילו לא יפה להגיד את המילה הזאת. הכל סתם, בולשיט, כל אחד נותן כל כך הרבה דברים. הוא למד איזו שיטה, עכשיו הוא חושב שהוא מפיץ אותה בכל העולמות, והוא בדיוק, הוא יפתור לכולם את כל הבעיות. זה אנשים שהולכים מיועץ ליועץ, מיועצת ליועץ, ומי... אוי, באמת, מה? בכדי לתת עצה, מרבה חוכמה, מרבה תבונה, צריך להיות זקן בקדושה. צריך ראשית כל לחוות את כל הדברים, ולראות, ולחשוב, ולהיות כזה בן אדם שקול, ומדוד, ומתפלל, ורואה את הנולד, מה הוא יכול לתת לך עצה? עצה? רק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לך. תלמדי אמונה. אחרי על ידי אמונה תלמדי לשלוט על הדיבור. תלמדי להבין מה הכוחות שיש בך. כמה על ידי דיבורי התפילה את יכולה לבנות את הבית שלך. את הילדים שלך, את הבעל שלך, זה שלך, זה לא של השכנה, זה ילדים שלך, זה בעל שלך, זה בית שלך, זה שייכות שלך, הבלעדית. צריכה לשמוע זה מאוד מאוד הרבה. לא נדבר על התוצאות ש... שבאמת מפחידות את כולם, שאף אחד לא רוצה להשמין. אין דבר? לא. וגם חס וחלילה, לא יקון דובר שקרים לנגד עיניי. שהשם יתברך לא רוצה מי שמדבר, מי שמדבר שקר, השם לא רוצה אותו. דקה אחת הוא לא יכול להיות שם. יכול לעמוד להתפלל כל היום, אבל לא ליד השם. כי הוא שקרן. כי הוא שקרן. צריך להיות מאוד מאוד אמיתי בכדי לעמוד ליד השם יתברך. אז כל דיבור שהוא דיבור של שקר, לשון הרע, כעס, חנופה, דיבורים רעים, וכיוצא בהם. דיבורים רעים. דיבורים על בעל, על ילדים, על שכנה, על עצמך, גם על עצמך. גם על עצמך. דיבורים רעים. מה? ישנתי כל כך הרבה, מה, אני בטטה. ישנתי, מסכן, את לא מרגישה טוב, אולי חורף, אולי את עוברת איזה משהו בגרון, ואת עוד לא יודעת, עוד לא יצא לאוויר. אולי פתאום הייתי, יש לך עייפות יתר, אז תדעו לי את עצמך לקף זכות הזמן, ישנתי, ישנתי, תודה רבה. מה שאכלנו יהיה לרפואה, וממש שתינו יהיה לשואה. לברכה, או מה שאותרנו, ובמה שישנו יהיה גם לכוח ולחיזוק. הלאה, מה את רודפת עצמך? דברת על עצמך דיבורים רעים. דברי על עצמך גם דיבורים טובים. הדיבורים טובים, יתנו לך את הכוח. שמזכן אותנו, אמן כן יהיה.